מצלף? מה? זה מצלף? עוד לא, אני אצלם סטילס. למה סטילס? מה? אז מה רצית שאני אצלם? בווידאו. בווידאו, את מועצת החכמים? יש לנו מסקנות ממועצת החכמים לגבי ההטסה שלך. שלי? שלך. על שלי אתה רוצה להעביר ביקור? גם אצל גבי, תכף נראה לי שהולכת להיות לנו איזו מסקנה. תפי איך שזה נראה. לא, רצינו רק לאחל... אתה באמת רוצה לבוא? ואם לא, אז... לא, אני מחכה לתמונה יפה לסטיס. איפה השלישי במועצת החכמים? הנה, גילת. נו, גילת, שב במועצת החכמים. אדון ריימונד. נביא לכם תמונת סטיס. נכס ישראל. מוכנים? מוכנים. 3-4. יאללה. זהו. אתה חושב 6.8 וולט. מה? לא טוב, אמרת לי עד 5.